אתם מקבים אתם? אתם צ'יקמוקים! יוהנן, למה אתה מסתובב עם נעליים ולא עם סנדלים? לא מעניין אותי שפיל דרך על הרגל! תבין איך את החדק? פיל בקנה? יש לך שעתיים ביציאה מהמאוס, ואל תיגע בשמונת החדק! הוראות אלה נכתבו בדם המקבים! הופה הופה! מקבי ומקבית על אותו פיל! מה זה פה? השלטות המשותף! ואתם שמה, נחל החשמונאי! למה המגינים שלכם לא משוחים בשמן? מה זה? היוונים טימאו את כל השמנים? תביאו לי הנה את היוונים האלה, אני מעלה אותם מטש! מי זה השוקיס שם שבאמצע המסדר פותח לי מנות קרב? מה זה? סופגניית שיבורים של רולדין? מה זה פה הקירייה? אתם מאוד טירונים, אבל אני אעשה מכם מקבים. קבלו צו 8 לפסטיבל המקבים. תחתמו על מגן בחרב, תנבטו בשטח, תזחלו במערות. אז קדימה, לפסטיבל המקבים. זוז! מה שאלתם? אם להביא קיטג? בטח!